שלום לכם, כאן אורית אלמוג, נציגת טאצ'ט בישראל. והפעם אני רוצה לספר לכם על סדרה של מפגשים שאני עומדת להתחיל על אפליקציית תוכנות התקשורת טאצ'ט, שבהם אתם תשאלו שאלות ואני אשתדל לענות. אתם יכולים לשאול כל שאלה שאתם רוצים על האפליקציה, אני אשתדל מאוד לענות. הסדרה תתקיים בימי שני, החל מיום שני הקרוב, ה-17 לשלישי, בשעה 8 בערב, ותימשך, כל מפגש יימשך כ-45 דקות. המפגש הראשון, כאמור, ב-17 לשלישי, אני אדבר, מלבד השאלות שלכם, על הגרסה החשובה והחדשה 2.52 של האפליקציה כמובן. הגרסה הזאת מתאימה לכל השפות שאתם רוצים, כולל ערבית ואנגלית, אבל אתם צריכים כמובן להגדיר את השפה, וכדי לעשות את זה כדאי מאוד לדעת איך עושים את זה, וכדאי להגיע למפגש. המפגשים יהיו ללא תשלום נוסף, אבל צריך להירשם מראש, ולשם כך אני מצרפת את הקישור להרשמה, והוא יהיה למעשה בתגובה הראשונה. זהו, אני מאוד אשמח לראות אתכם ביום שני הקרוב בשעה 8 בערב, וכדאי מאוד מאוד להירשם ולהגיע. אני אהיה שם. אני מקווה שגם אתם תהיו שם. אז להתראות, שלכם תמיד, אורית אלמוג. שלום לכם, כאן אורית אלמוג, נציגת טאצ'ט בישראל. והפעם אני רוצה לספר לכם על סדרה של מפגשים שאני עומדת להתחיל על אפליקציית תוכנות התקשורת טאצ'ט.